דובר אחר דובר של האופוזיציה, ולא רק עכשיו, וגם בימים שקדמו לדיון הזה, בכל יום, בכל שעה, כל דובר מסביר ואומר, אדוני ראש הממשלה, אתה ראש הממשלה, חברת הכנסת רצה לדעת, אז בדקתי 9 שנים, ואז אני שומע את הטיעון השחוק, מה עשית בכל שנותיך כראש ממשלה? הרי מבחינתכם, אני כך חושב לכם, אבל מבחינתכם, יש לכם נוסחה פשוטה, אם לא פינית, לא עשית. אם לא פינית שטח, לא עשית. זה נכון? לא פיניתי ולא התפתיתי כמוכם למסור שטח כדי שיהפוך לשלוחה איראנית בגבולותינו, אבל בכל השנים אני פועל לבצר את ביטחונה של מדינת ישראל מול האסלאם הקיצוני ששוטף את המרחב. זה לא מספק אתכם. זה נכון, אני חייב להגיד, אי אפשר לסגור הרמטית את המדינה בפני השפעת הג'יהאד העולמי, אבל עשינו הכל כדי לפגוע בעוצמה באויבינו, ופעלנו באחריות כדי לא לדרדר את האזור למאבק אלים יותר. אבל אתם לא מספיק לכם, כי אתם אומרים, במצב הזה של המזרח התיכון המעורער, המתבקע, אדוני ראש הממשלה, תפוס יוזמה, פני שטח, קפוץ מהצוק, למטה, למטה, בתחתית, תמצא פוך ושושנים. ואני אומר, היום אני אמצא שם את דאש, היום אני אמצא שם את חמאס, ואני עומד על כך שמולנו יהיה שותף שיכיר במדינת הלאום של מדינת ישראל, של העם היהודי, שיהיו סידורי ביטחון עם נוכחות ארוכת טווח של צה"ל וכוחות הביטחון שלנו. אלה הדברים שאני עומד עליהם, אבל מבחינתכם לא פינית, לא עשית. ושאלתם מה עשית? ובכן, 9 שנים אני ראש ממשלה. אני יכול להגיד לכם שאני התמניתי ראש ממשלה בפעם הראשונה, אם היית לוקח חופן דולרים ומוציא אותם מהמדינה, או חלילה חוזר ולא הפקדת אותם, או לא קיבלת אישור מפקיד של בנק ישראל, לא היית יכול לפעול. יכולת כמובן לעשות דבר אחר, יכולת ללכת לחלפני הכספים, לחלפני הכספים ברחוב לילנבלום בתל אביב. אז יום אחד ביטלתי את כל הפיקוח על מטבע החוץ והפכתי את ישראל למדינה מודרנית. אבל אצלכם לא פינית, לא עשית. בכלכלה לקחנו שלל של רפורמות שלקחו את מדינת ישראל, שהייתה עם תל"ג לנפש נמוך מזה של יוון, נמוך מזה של קפריסין, ועברנו את קפריסין, ועברנו את יוון, ועברנו את איטליה, ועברנו את ספרד, ובקרוב גם נעבור את צרפת. חבר הכנסת מרגלית, קריאה שנייה לסדר. לקחנו את כלכלת ישראל והזנקנו אותה. חבר הכנסת מרגלית, קריאה שנייה לסדר. אבל אצלכם לא פינית, לא עשית. עקבנו את איראן, פעלנו כדי להטיל סנקציות עולמיות על איראן, כדי לעכב את תוכנית הגרעין שלה, ועכשיו כדי למנוע הסכם רע שיסכן את ישראל והעולם כולו. אבל אצלכם, לא פינית, לא עשית. ציידנו את צה"ל באלפים, אלפים של מיירטים של כיפת ברזל. אלפים, אלפים. מה שנתן הגנה לאזרחי ישראל. אבל אצלכם, לא פינית, לא עשית. במבצע צוק איתן הנחתנו מכת מחץ על החמאס. אבל אצלכם, לא פינית, לא עשית. אנחנו מחברים את הנגב והגליל באמצעות כבישים, רכבות, מחלפים, מנהרות, קשרים. אבל אצלכם, לא פינית, לא עשית. אנחנו סתמנו, בלמנו לחלוטין את הכניסה של מחבלים, של מסתננים למדינת ישראל, המדינה היחידה שהצליחה להשתלט על גבולותיה. אבל אצלכם לא פינית, לא עשית. חבר הכנסת כבל, חבר הכנסת כבל. אנחנו עושים סיבים אופטיים מקריית שמונה עד אילת, אבל אצלכם לא פינית, לא עשית. ריכוזיות, הקמתי את ועדת הריכוזיות, שברנו את משטר הפירמידות, אבל אצלכם לא פינית, לא עשית. אנחנו הופכים את באר שבע לבירת הסייבר של ישראל, אחת מערי הסייבר החשובות בעולם, אבל אצלכם לא פינית, לא עשית. אנחנו הקמנו בית ספר לרפואה בגליל, מעבר חדש שנותן
תחזית עצומה לגידול בצפת וסביבתה, אבל אצלכם לא פינית, לא עשית. הבאנו חינוך חינם לילדים מגיל 3, אבל אצלכם לא פינית, לא עשית. אנחנו נהגנו שמיים פתוחים, ביטול האגרה, אבל אצלכם לא פינית, לא עשית. אז יש לנו עוד הרבה מה לעשות, זה אני אגיד לכם. עשינו הרבה מאוד. אני חוסך בזמן, אדוני יושב ראש, ולא מפרט את כל הדברים שעשינו. ויש לנו עוד הרבה מה לעשות.